אני רוצה לפנות לגבי, מה הסיפור שלך? אני לפני שנתיים הייתי בחופשת סקי במועדון הים התיכון באלפים הצרפתיים. אתה עושה סקי קבוע? אני עושה סקי פעם בשנה, מזה 30 שנה, אמנם זה רק שבוע בשנה, ואני גם לא גדלתי במדינות כמו שוויצריה וצרפת, אוסטריה, אלא בישראל, אבל הרמה שלי די בסדר. עכשיו, באותו יום אחרי הצהריים, גלשנו בקבוצה עם מדריך בראשה וכ10 איש מאחורי המדריך, והייתי אחרון בקבוצה, ואנחנו יורדים בסללום במסלול בהר. מה זה סללום? סללום זה ימינה ושמאלה, כי המסלול הוא די צר, אז אתה עושה פניות ימינה ושמאלה, והמזג האוויר פתאום קיבל תפנית, וקשה היה להבחין בין המסלול ובין ההרים מסביב, והשמיים הכל אותו צבע, ובשלב מסוים אני כנראה עשיתי טעות באחד הסיבובים, ואני מוצא את עצמי באוויר, ומתדרדר ונופל לתוך בור עמוק בצורת כיפה בצד הימני של המסלול. ואני נמצא בעומק של 20 מטר, ואני מנסה לחשוב מה לעשות. עכשיו אני מנסה להתחיל לצאת ולא מצליח. השלג בבור הוא מאוד רך, הוא פאודר סנו מה שנקרא, זה לא מסלול שמהדקים אותו. ואני מכניס את היד כדי לדחוף את עצמי החוצה, והיד נכנסת כולה עד הכתף, ואני גם לא מצליח להוריד את נעלי הסקי. עובר בראשי שאני הולך לבלות פה את הלילה אולי. התחלת לצעוק, ביקשת עזרה? התחלתי, צעקתי קצת, שמעתי את אלה שגולשים במסלול מעליי, אבל הם לא שמעו אותי וידעתי שאין סיכוי. עכשיו, אני, יומיים לפני זה, המדריך, ששמו ז'אן נואל, שם יפה, אמר לנו להוריד איזושהי אפליקציה לאייפון, אפליקציה של האתר לפלן. כלומר, היית עם האייפון איתך? אני עוד לא ידעתי את זה. עכשיו, אני הורדתי בזמנו את האפליקציה, ושם יש אינפורמציה לגבי מסלולים ומעליות, שמות של כולם וכו', ומה לעשות באתר. אני חשבתי שלא הבאתי אותו איתי, כי אין וי-פיי בהרים, וגם תחנות ממסר לפלאפון לא ידוע לי שיש בהרי האלפים, אבל מצאתי אותו בכל זאת. אתה עם האייפון, מה קורה? כאמור, אני חושב שהאייפון לא יפעל, ושאני אשאר תקוע שמה, והייתי באותה חופשה הייתי לבד, בלי משפחה וחברים, וגם אף אחד לא יחפש אותי בשעות הערב. אולי המנקה בבוקר, כשתנקה את החדר, תודיע להנהלה שלא ישן אף אחד בחדר. אבל מצאתי את האייפון, לחצתי על האפליקציה, ונפתח לי כזה סמל של צלב אדום. לחצתי עליו, וזה קישר אותי ל-emergency טלפון, ולחצתי עליו, ועונה לי בחורה בצרפתית. היא שאלה אם אני פצוע, והשבתי בשלילה. ואז היא שאלה אם אני יכול לתת לה אינדיקציה איפה שאני נמצא. אמרתי לגברת חירום שעליתי על מעלית ששמה קולורדו. בירידה מהכיסא פניתי ימינה, והבור שבו אני נמצא הוא בערך 300 מטר במורד המסלול מצד ימין. אז הגברת אמרה לי, אתה תחכה במקום ואל תברח, ונשלח לך סיירת סקי פטרול בהקדם. מה עובר לך בראש באותו רגע? ברגע זה כבר הבנתי שחיי ניצלו, ושאני לא ישן בלילה בקור המקפיא, בחושך בבור השלג בטמפרטורה של מינוס 20 מעלות. אחרי כ-20 דקות אני רואה ראש מציץ מעבר לדופן הבור, ובחור מצוות ההצלה יורד ומגיע אליי. בשלב ראשון הוא ניתק לי את המגלשים וזרק אותם כלפי מעלה, והתחיל גם למשוך אותי כלפי מעלה, אבל הוא לא הצליח. ואז הופיע ז'אן נואל המדריך, והוא ירד לבור, ושניהם ביחד במאמץ משותף סחבו אותי למעלה והוציאו אותי מהבור. למרות שגלשתי בזהירות, פשוט רעות גרועה וחוסר מזל, כמעט השאירו אותי תקוע בשלג בצרפת לעד בגובה של כ-2,900 מטר. אוקיי, אז אני מבין שהאייפון הציל אותך, עובדה, כי אתה כאן ומספר את הסיפור. אנחנו אמנם לא עושים שום תעמולה או פרסומת לאיזשהו טלפון,